يشوف وشت نوعا في الميناتور. اليوم نحن متكرفين لمعيدة جسات الرشموت لخينا ايام من الرؤوي داخلية على اتخاذ المتاه. نحن كبوتساعة سميت مش يدوى لكلام كبوتساعة شلو متهرت لأف معمد لرشوت المعنساء كبوتساعة شيء شباء يش من كل هكبوتسوت بها مشبحوت شل دالة الكرمي قاتلتها عشان نحن ننسيين بكفار كفار خمولتي. نحن منسيم نهيوت كبوتساعة لو مشبحتين وفيلو هسادر شو في عود كما يميم شل المعمدين برشيما هي لو لي في جودل المشبحة هي في لفي أنشيم لفي يخلوت شل أنشيم عتمام أنشيم شإخوتين أنشيم شباو لتت لمعن عتيد يلدينو رؤيم شا متساب بدالة الكرمل هو متساب كشموت. نحن أنا لو زخير أفيلو بأربعين سنة شاني أربعين وشبع سنين شاني خايب أكفار زي شاينو بمتساب كزي يرود ده ما شبوع شاين بشبوع زي لو هي مايم مكروت للكاتة مايم. نحن نقلتنو لقيا على معيان لملوت بمخالي مايم مايم كدي لنوخل لخبس ولشتوف كلين. מצב קשה מאוד, מצב מחייב התגייסות אפילו בצו 8 למען הצלת דלת אל-כרמל. לכן אנחנו רואים שיום למחרת תוצאת הבחירות כולנו צריכים להתייצב כיד אחד, לעבוד ביחד. לא משנה עכשיו מי יבחר לראש הרשות, זה לא משנה, יש לו סיסמה מאוד, משימות מאוד קשות, ואני מאחל שיוכל לעמוד בזה, והוא לא יוכל לעמוד אם לידו להיו קבוצה של חברי מועצה שבאו לתת ולעבוד. לצערי, שמעת בטח, כולנו שמענו על כל מיני עסקאות שעשו מועמדי החברות, שהיו מוכנים להצהיר עם מועמד כזה או אחר, בתנאי שישיגו הישגים פרטיים. אנחנו כתנועה רואים בזה מאוד חמור, רואים שעוד פעם העסקנים, וסוחרי הקולות, שאני קורא להם סוחרי הקולות, עוד פעם רוצים לנצל את הכפר הזה למען אינטרסים אישיים. לנו כקבוצה רואים שאנחנו באים לעבוד ולתת, כמה שנוכל לתת וכמה שנוכל לתרום למען עתיד ילדינו. במה אתם רוצים לטפל? באיזה תיקים? אנחנו לקחנו, הולכים לקחת על עצמנו ארבע תיקים. אחד זה החינוך, שתיים זה התרבות, שלוש זה הספורט, ארבע זה איכות הסביבה. ואנחנו רואים שבארבע נושאים האלו, אם נצליח להתקדם קצת, אנחנו ניתן מענה לכל ההתארגניות וכל האסיפות של הצעירים בלילות שישי שבת, וכל הנושא של הנהיגה המסוכנת של אותם צעירים, כי לצעירים האלו אין מה לעשות, אין מסגורות, לכן אם נוכל לקדם רק את זה, אז אנחנו עשינו הרבה למען עתידנו. במילה אחרונה לראשי רשויות הדרוזית והצ'רקסית, יש לך מה להגיד? אני בא מאחל לראשי רשויות שיצליחו במאבק. אני אומר, במדינתנו, במדינה שלנו, אתה יכול רק לקבל אם אתה דורש. אם אתה לא יודע לדרוש, אתה לא תקבל שום דבר. המדינה נותנת רק אם אתה תוכל ותדע לדרוש מה שמגיע לנו, כי אני לא רואה שאף משרד, לא רואה, אני לא מאמין שיש אפילו משרד אחד במדינה הזאת שלא מוכן לבוא ולתת לעדה הדרוזית. ייתנו לנו ברגע שאנחנו נוכל נבוא עם תוכניות מוכנות, עם דברים שאנחנו יודעים, קודם כל שאנחנו נדע מה אנחנו רוצים. אם אנחנו נדע לבוא ולדרוש, אנחנו, אני אומר לך, נקבל ונקבל בשפע. תודה. בסדר, יוסף חסס, אתה בעל עסקים, אתה באת היום לפתיחה של המטה של אל-מנאטור, למה? אנשים חיוביים בחברה צריך לעודד אותם, וזה מצווה אני חושב. בלי זה זה לא ילך. הגיע הזמן שלא נהיה אדישים ונזיז דברים ביחד עם אנשים חיוביים כאלה. זה אני מקווה להם, מאחל להם הצלחה. קשים כאלה מגבשים, מראים איפה יש כוח, איפה אין כוח, איפה לבחור, מי נמצא בקבוצה הזאת, מי נמצא בקבוצה השנייה. ואז כל אדם, מתוך שיקול שלו, מבחין ומחליט. סלימאן דחפי, אתה מתמודד ברשימה של אל-מנאטור? אני מתמודד ברשימה של אל-מנאטור, כן. סיעה מורכבת מכל המשפחות, מרוב המשפחות הקטנות בכפר, ואנחנו בעזרת השם גם נוציא את המנדט השני, נצליח אפילו להתחרות אפילו על השלישי. אני מהכפר, אני איש הכפר, הייתי בצבא הרבה שנים, עזבתי את הצבא, ויצאתי לפרישה, עובד במפעל כרגע.
מעורב חברתית, אני והמשפחה, בעיקר המשפחה, כולנו מעורבים חברתית בהרבה תחומים. אם זה בענייני משלחות שלום וכל מה שקורה בכפר, יש שם דבר שנים בתנועת מלביש בכפר, וזה הרקע המשפחתי. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. מזכיר התנועה הזאת שם חתום, מה הולך להיות בערב הזה? היום זה טקס פתיחת מטה המפלגה, שתפו פה כל הקבוצות וכל אנשים שתומכים במפלגה הזאת, נקווה לערב טוב. המון צעירים, המון סטודנטים, כל המערך, גם מערך ההסברה, גם המערך הלוגיסטי, גם המערך בכללית, כולם צעירים, כולם אנשים רציניים, שאוהבים את הכפר הזה, שרוצים לקדם את הכפר הזה. אנחנו מודעים למצב הקשה שנמצא בו הכפר, רק צעירים ורק הצעירים, ורק התנועה הזאת יכולה ללכת קדימה עם הכפר הזה. אין, אני לא, אתה אמת סגר על כל הרשימות שיש היום, כל הרשימות מורכבים היה משפחתי, אם יש לך משפחה עם הרבה קולות, אתה ראשון, אתה שני, המשפחה הזאת בנייה על איכות, בנייה על אנשים רציניים, אנחנו נלך עם הכפר הזה קדימה, אנחנו נלך בכל הכוח שלנו, לא נוותר על שום דבר, אם זה בהפגנות, אם זה מאבק ציבורי, אם זה בדרך בתי משפט, דרך הכל, כל ראש מועצה שיבחר, אנחנו לצידו, אבל אנחנו לא נעשה את החיים קלים לאף אחד שינסה לפגוע בכפר, לפגוע בציבור של הכפר הזה. יש לנו כוונות טובות, אנחנו נסע קדימה כוונות טובות, עלמי, כל החברים של עלמי מוקמים כאנשים שהם תורמים, אוהבים את הכפר הזאת, זאת המסורת שלנו, לתת ושוב לתת ושוב לתת. הגיע הזמן לרשימה כזאת, רשימה שתלך לפי רעיון באיכות, וזה מה שאנחנו מביאים לכפר הזה. אני מצליח בגדול. אנחנו מדהים לכל המצב שיש בעיר הזאת. תשמע, העיר הזאת נולה על ידי משרד הפנים ונולה על ידי אקרם חסון וכל האנשים האלה. משרד הפנים, כולל אקרם חסון, צריכים לתת תשובות לנו. אחרי הבחירות מבטיח לך שאנחנו אנשים הראשונים שילכו לבג"ץ נגד משרד הפנים על מה שתרחש בחמש שנים האלה. כך שלא עלמי ולא החברים האחרים הם האשימים. יש משרד הפנים, משרד הפנים הוא שישם, הוא צריך לתת את תנועת המוסטקבל אחרי הבחירות תשובות על מה שקרה בחמש שנים האלה בדלת אל-כרמל ועוספיא. בסיום נטור, אתה תומך ברשימה של עלמי? אני תומך ברשימה של עלמי, זה רשימה של עלמי נטור, ואני מהראשונים שהתחלתי עם עלמי נטור בתנועה הזאת. מקווה שהרשימה הזאת עוד תפתיע את כולם בדלת אל-כרמל. אונסה טריף, אתה מגיע היום לפתיחה של המטה של עלמי נטור, אתה תומך שלו? אני קודם כל שתבין, אני אוהב את האיש, בן אדם שמגיע לו להוביל מערכות, איש שמסוגל להוביל מערכות, ואני מאמין שעלמי נטור יהיה חבר מועצה בין המוצלחים במועצה המקומית, לצידו יהיה ראש מועצה צעיר שקוראים לו כרמל נסרדין, הוא גם פגורה די רצינית, ואני מאמין ששניהם יוכלו להביא אותנו למקומות הכי טובים. ארגן הברוקן, אתה מגיע היום עם שלושה אנשים מעוספיא, למה? אנחנו באים לעודד חבר, לאחל לו הצלחה, זה חבר מאוד יקר לי, עלמי זה בחור שכולם מכירים, בחור רציני מאוד, אנחנו גאים שיש אנשים כאלה מועמדים לחברות במועצה, אז באנו לאחל לו הצלחה ולעמוד לצידו, לחזק אותו. שי, מי הגעת היום? מעי נמצא אבו שיבל מליק אבורוקן, משייח אבו עדי, בוז'י אבורוקן, ואנחנו רק נאחל הצלחה לכולם ובפרט לעלמי. סלים חלבי. קודם כל אני הוזמנתי למפגש הזה, זה מאוד מכבד אותי שהזמין אותי חבר שלי עלמי. אנחנו גם רשימה עצמאית, אין שום הבדל ביני לבינו, כי אותו דרך, ההפך, זה לא ניגוד אינטרסים. בשבילי אם עלמי יהיה במועצה זה הישג, אני מכיר את עלמי, מכיר את הדרך שלו, אני מאחל לו הצלחה מכל הלב, אין שום הבדל ביני לבינו, ממש אותו דרך. את האמת אנחנו ביחד, אנחנו נפגש בסיבוב השני, אני מבטיח לך, ואנחנו נהיה רשימה מאוד חזקה. מלכיוואן, את הענקת תמונה שאת ציירת בעצמך לעלמי. דחף אותי זה האמונה בו שהוא איש כזה חזק, שיוכל להוביל אותנו למצב יותר טוב. הכפר שלנו עכשיו במצב מאוד מאוד קשה. אנחנו, יש לנו אמונה בעלמי, וזה מה שנתן לי את הכוח לצייר איתו. את יודעת, הוא לקח את התמונה, הוא לא האמין. הוא הופתע, כן, הוא הופתע. אנחנו חפתים כל תקתנה פיו, ואנחנו מאמנים פיו, في الطريق اللي هو ماشي فيه ومنقول له يعني بالنجاح وان شاء الله يا رب ان شاء الله انه
بدنا شخص عن الزائلة بيقدر يكون رئيس حتى اللي يقدر ينقذنا من هذا الوضع السيء اللي نحن فيه.